שלום, שמי בת שבע עמיצור, ואנחנו נלמד היום שיעור היסטוריה בנושא של מבשרי הציונות. בואו נראה מי הם מבשרי הציונות. יש לנו פה איזושהי בשורה, בשורה מיוחדת וטובה וחדשה, שלא שמעו עליה בשנים האחרונות. אנחנו באמצע 1800, 1860, פחות או יותר, ופתאום מתעוררים שלושה אנשים, שלוש דמויות, שהם, כל אחד גר במקום אחר, אף אחד לא יודע על השני, והם, פתאום יש להם איזשהו חזון, איזשהו רעיון חדש. תסתכלו על הבול שיש בתמונה, יש שם אחת הדמויות, שעוד מעט נראה מה השם שלה, והיא נמצאת ליד מחרשה עם סוס, חורשת את האדמה, האם זה עיקר? האם זה רב? בואו נראה. אבל תשימו לב לתמונה השנייה, יש לנו גם תמונה של חצב. איך החצב קשור פה לכל העסק? אז את זה נראה בסוף השיעור. אבל בואו נתחיל מההתחלה. אנחנו מדברים, יש לנו בעצם שלוש תקופות. התקופה הראשונה היא מבשרי הציונות, שזה מתרחש באמצע המאה ה-19. משהו כמו 1860, 1870. אחרי התקופה של מבשרי הציונות, מופיעה תקופה שנקראת חיבת ציון. מי זה חיבת ציון? אנחנו לא נלמד השיעור הזה. אבל אחר כך מופיעה תקופה חדשה של הרצל והתנועה הציונית. אז אנחנו מדברים על מבשרי הציונות, ובסוף מדברים על התנועה הציונית. על התנועה הציונית של הרצל כולכם ודאי שמעתם. למה לא כל כך שומעים על מבשרי הציונות? מבשרי הציונות האלה, שלושת הדמויות האלה שעוד מעט נראה מי הם, הם אלו שעוררו גם את הרצל וגם את כל האנשים המפורסמים ששומעים, שאתם יודעים עליהם. אז מה קורה עם מבשרי הציונות שאף אחד לא כל כך יודע עליהם? אז בואו נראה. באמצע המאה ה-19, היהודים באירופה מקבלים אמנציפציה. אמנציפציה זאת אומרת שוויון זכויות. זאת אומרת שכל אחד שווה לשני לפי החוק. כושי שווה לאינדיאני, שווה ליהודי, שווה לכולם. ואם יש לנו שוויון זכויות, זה אומר שסוף סוף אפשר לצאת מהעיירות הקטנות ולהתחיל לעבוד בכל עבודה שרוצים. ולהיות באוניברסיטה, ללמוד באוניברסיטה, מה שעד היום לא יכלו. ואז אנשים באירופה אומרים, וואלה, סוף סוף טוב לנו באירופה, אנחנו רוצים להתחיל את הקריירה שלנו, אנחנו רוצים להתחיל להרוויח כסף, מה שעד היום לא כל כך יכולנו. כי סגרו לנו את האפשרויות, לא יכולנו להיות, לעבוד ב, למשל כעורכי דין או כרופאים בכל המקצועות החופשיים, לא יכולנו לעבוד בחקלאות, לא יכולנו לעבוד בהרבה תחומים, בהרבה ענפי תעסוקה, אז זאת ההזדמנות שלנו. עכשיו סוף סוף נפתחו לנו השערים, גם מבחינת מגורים, גם מבחינת תעסוקה, גם מבחינת חינוך, אפשר ללמוד בכל מקום שרוצים. קדימה, זה הזמן שלנו להישאר באירופה. ואז מבשרי הציונות אומרים, אתם טועים. אתם באמת מאמינים שהגויים ייתנו לכם את האמנציפציה הזאת לאורך זמן? אתם באמת חושבים שתמיד תמיד יהיה לכם טוב ותמיד מעכשיו ועלה הכל יהיה בסדר? לנו יש חזון אחר. שלושת הדמויות האלה שעוד מעט נראה מי הם, לא סתם קוראים להם מבשרי הציונות, הם מביאים בשורה חדשה. היה להם חזון. חזון זה אנשים שרואים כמה צעדים קדימה. והחזון שלהם היה בגלל שהם ראו את מה שיקרה. הם לא היו נביאים, אבל היה להם איזושהי ראייה למרחוק, והם יודעים שהגויים היו אנטישמים, ותמיד גם יהיו אנטישמים. אולי עכשיו זאת איזשהו חלון הזדמנויות קטן, שנותנים לנו שוויון זכויות, אבל זה לא יימשך לאורך זמן. ולצערנו הם באמת צדקו. כי בתקופה, באמצע המאה ה-19 באמת היה טוב, וקיבלנו שוויון זכויות, ויכולנו ללמוד ולעבוד איפה שרוצים. אבל אחר כך, הדברים התחילו להשתנות. והתחילו הפוגרומים, והתחילו כל העלילות דם, וכל האנטישמיות במזרח אירופה ובמערב אירופה. במזרח אירופה, אנטישמיות פיזית של פוגרומים, של רצח, של אונס, של שריפות שדות, של שריפות חנויות, ובמערב אירופה, אנטישמיות מילולית, בספרים, בפוליטיקה, בעיתונות.
אז את כל האנטישמיות הזאת חזו מבשרי הציונות. הם ידעו שזה יקרה, זה רק עניין של זמן. ולכן הם אמרו ליהודים, כדאי לכם עכשיו לנצל את ההזדמנות ולא להישאר באירופה, להפך. עכשיו זה הזמן שלנו לעלות לארץ ישראל ולהתחיל לבקש מדינה. דווקא עכשיו זה הזמן שלנו להתחיל לבקש מדינה. אז בואו נראה. מבשרי הציונות, כמו שאתם רואים, הם שלושת הדמויות שלפניכם. הרב קלישר, הרב אלקלעי ומשה אס. אנחנו רואים כאן שתי דמויות תורניות, רבניות, ובצד שמאל אנחנו רואים את משה אס, אדם שהוא לא נראה עם כיפה או עם זקן כמו הרבנים האחרים, והוא באמת היה, הוא לא שמר מצוות, אבל גם הוא שכנע את כל האנשים שבסביבתו, שאכן צריך לעזוב את אירופה ולעלות לארץ ישראל. עכשיו זו ההזדמנות שלנו לעלות לארץ ישראל. בואו נראה מה באמת, איך הם משכנעים. אז בואו נתחיל עם משה אס. משה אס גדל במשפחה מתבוללת. הוא חי בגרמניה, הוא גדל במשפחה מתבוללת, אבל סבא שלו היה רב גדול. והוא זכר את סבא שלו, שהוא ישב על הברכיים שלו בתשעה באב. הוא ראה אותו שהדמעות זולגות מעיניו, והוא יושב ובוכה על שריפת בית המקדש. והדמעות האלה כנראה חדרו לליבו של משה אס. למרות שהוא גדל במשפחה מתבוללת לחלוטין, והיה מרוחק לגמרי מדת. אבל והוא האמין גם שצריך להישאר באירופה, ולהתבולל ולהשתלב עם הגויים, ויש אמנציפציה וזו הזדמנות להשתלב, וללמוד באוניברסיטאות. אבל אחרי כמה שנים, שהוא היה מנותק לגמרי מזיקתו היהודית, חל אצלו שינוי מהפכני. הוא אמר, חברים, אנחנו חיים בגרמניה הנאורה, אבל אנחנו מאוד מסתנברים מהאמציפציה הזאת. היא לא תישאר לעולם, וגם אם היא תישאר, תסתכלו על איטליה, תסתכלו על הצעירים של איטליה. הם מחרפים נפשם בפטריוטיות, במסירות נפש למען עצמאות איטליה. תסתכלו, למה אנחנו היהודים לא מוסרים את עצמנו למען הקמת מולדת לעם היהודי בארץ ישראל. והוא כתב ספר ששמו רומי וירושלים. רומי, עיר הבירה של איטליה, זה עיר באיטליה, וירושלים. למה אנחנו לא כמו האיטלקים? בואו נקים מדינה. אבל הוא האמין בדרך הסוציאליסטית. סוציאליסטית זה אומר אנחנו מאמינים בשוויון בעיקר למעמד של הפועלים. לאנשים העובדים, העמלים, ואנחנו צריכים לדאוג לחלש, לתנאים סוציאליים לחלש. ומשה אס באמת האמין שזו הדרך שצריך להקים מדינה בארץ ישראל, מדינה סוציאליסטית. משה אס בכלל לא ידע על הרב קלישר והרב אלקלעי, והאמת שגם הרב קלישר לא ידע על הרב אלקלעי. הרב קלישר אמר ליהודים, אנחנו עכשיו צריכים להבין, הוא פנה בעצם ליהודים החרדים, הוא אמר להם, אתם הרי יודעים שארץ ישראל זו מצווה, מצווה ליישב את ארץ ישראל, זה אחת ממצוות, מתרי"ג מצוות, אז למה אתם נשארים בגולה? ואז היהודים החרדים ענו לו, הרי הרב קלישר, אתה מכיר את השלושת השבועות שהשביע הקדוש ברוך הוא את עם ישראל? איך אתה בכלל מעיז להגיד לנו כזה דבר? איך אתה מעיז להפר את שלושת השבועות ולעלות לארץ ישראל? זאת אומרת שהחרדים בעצם רצו מאוד לעלות לארץ ישראל, הרי הם יודעים שזאת מצווה, אבל הם מפחדים משלושת השבועות האלה. עכשיו בואו נראה מה זה אומר שלושת השבועות. במסכת כתובות, בגמרא, מופיע, חז"ל מספרים, השלושה שבועות שנשבע הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. והוא אמר להם, אתם לא תדחקו את הקץ. אתם לא תעלו בחומה. אתם לא תעלו לארץ ישראל בכוח נגד הגויים, נגד אומות העולם. אם יש שלטון ששולט בארץ ישראל ולא מאפשר לכם לעלות, אתם לא עולים. אתם כרגע נמצאים בגולה. ולכן, החרדים אומרים, אנחנו לא יכולים. יש שלושה שבועות שהקדוש ברוך הוא השביע, אלא אם כן, כמו שכתוב בשיר השירים,
אנחנו יכולים לעלות רק כשהאהבה תתעורר. אל תעירו ואל תעוררו את האהבה עד שתחפץ. ככה כתוב בשיר השירים. זאת אומרת, רק אם תבוא איזושהי אהבה מהלב שלכם, הקדוש ברוך הוא אומר, רק אם תתעוררו באמת מתוך אהבה לעלות לארץ ישראל, אז תעלו. אל תעלו בכוח נגד האומות. אז החרדים אמרו, אנחנו לא יכולים לעלות, הקדוש ברוך הוא לא מאפשר. אנחנו מחכים למשיח. כשיבוא המשיח על חמור לבן, או כשירד בית המקדש באש משמיים, אז זה סימן שאנחנו יכולים לעלות. הרב קלישר אומר להם, מה קורה לכם? אתם באמת חושבים שהקדוש ברוך הוא יעשה לכם מנס שכזה בלי שאתם תעשו איזשהו מאמץ קטנצ'יק בשביל הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא רוצה לראות שאתם באמת אוהבים ורוצים את ארץ ישראל. תראו לו שאתם אוהבים, תמסרו את נפשכם, תעשו מאמץ. ברגע שאתם תעשו מאמץ ותעלו לארץ ישראל ותכבשו את השממה ותפתחו חקלאות ותלחמו בכל הקשיים שיש בארץ ישראל, השלטון העות'מאני עשה פה בעיות מאוד מאוד קשות, עם גזרות מאוד קשות, נראה אתכם מתמודדים עם כל הקושי, זה נקרא אהבה. אהבה זה לא רק נשיקות וחיבוקים, אהבה זה מסירות למען השני, ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אתכם שאתם באמת אוהבים את ארץ ישראל, אותנו, היהודים. אם אנחנו נלחמים למען ארץ ישראל, אז הוא יביא לנו את הגאולה. זאת אומרת, שהרב קלישר והרב אלקלעי דיברו על גאולה בשני שלבים. קודם כל יש גאולה טבעית, אנחנו, עם ישראל, צריכים לעשות מאמץ, ואחר כך יש את הגאולה הניסית. גאולה ניסית, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו מתאמצים, אז גם הוא יביא את המשיח. וזה היה הבשורה החדשה שעד היום לא דובר עליה. כי הרבה מאוד אנשים חרדים לא רצו לעלות בגלל שלושת השבועות האלה שדיברנו עליהם שכתובים במסכת כתובות. היו גם אנשים שאמרו, לא כל כך מעניין אותנו המצוות, אנחנו כבר זרקנו את הכיפה מזמן, אבל טוב לנו באירופה, יש לנו, סוף סוף פתחו לנו שערים, למה שאנחנו בכלל נעלה עכשיו סוף סוף מאפשרים לנו כל כך הרבה דברים, לגור בכל מקום, לעבוד בכל מקום, ללמוד באוניברסיטאות, אז עכשיו לעזוב את אירופה? עכשיו שכל כך טוב לנו? וליהודים האלה, שהם כן האמינו באמנציפציה, בשביל היהודים האלה, מבשרי הציונות אמרו, אתם טועים. זה לא יארך הרבה זמן. הדבר הזה, עניין של זמן, בעוד כמה זמן, האמנציפציה הזאת לא כל כך תחזיק, ויבואו הפוגרומים. אני רוצה להראות לכם סרטון של על הרב קלישר הרב אלקלעי, ואנחנו אחרי הסרטון ננסה לענות על שתי שאלות. שאלה ראשונה, הציגו את החידוש בתפיסת הגאולה, על פי הרבנים קלישר ואלקלעי. מה החידוש? מה בעצם הבשורה הגדולה של הרב אלקלעי והרב קלישר? שבעצם קצת רמזתי על זה קודם. והשאלה השנייה, הסבירו כיצד פתרו את בעיית שלוש השבועות שנשבעו ישראל שלא לדחוק את הקץ. אז שני הדברים האלה התייחסתי קודם, אבל אתם תראו את זה גם בסרטון הבא. ותודה שהצטרפתם אלינו לפרק נוסף בהיסטוריה של התנועה הציונית. פרק זה יעסוק במבשרי הציונות וחיבת ציון. שירים מופיעות שלוש שבועות. הגמרא במסכת כתובות מסבירה אותן כך. ג' שבועות הללו למה? אחת, שלא יעלו ישראל בחומה. ואחת, שהשביע הקדוש ברוך הוא את ישראל שלא ימרדו באומות העולם. ואחת, שהשביע הקדוש ברוך הוא את הגויים שלא ישתעבדו בהם בישראל יותר מדי. על פי המדרש הזה, השביע הקדוש ברוך הוא את עם ישראל שלא יעלו בחומה, כלומר, בבת אחת. על פי הגמרא, נראה לכאורה שקיים איסור על עם ישראל להתארגן ולעלות ארצה באופן מסודר והמוני. ההסבר המקובל לאיסור הזה הוא שגאולתם של ישראל אמורה לבוא מעת הקדוש ברוך הוא בדרך נס. הוא שהגלה את עם ישראל מארצו, והוא גם שינחה את העם חזרה לארץ בעת הגאולה. כל עוד לא הגיעה הגאולה, אסור לדחוק את הקץ. כלומר, לנסות להביא את הגאולה באופן פעיל לפני זמנה, ואין ליישב מחדש את ארץ ישראל.
כשיעלה הרצון מלפני השם ותבוא את הגאולה, יבשר זאת השם לעמו ויעלה את כולם ארצה דרך ניסים גדולים וברורים. מבשרי הציונות הדתיים, הרב אלקלעי והרב קלישר, הסבירו והוכיחו שהגאולה איננה אירוע חד פעמי, אלא תהליך ארוך. אמנם סיום הגאולה יהיה ניסי ובדי שמיים, אבל התהליך יכול ואמור להתחיל בידי אדם, כלומר בפעולות ממשיות ומעשיות. כך אפשר להתחיל לעלות ארצה ולהקים בגוף מדיני, ובעצם להניע את הגאולה. וכל זה מבלי להפר את שלוש השבועות. וכל השאר היסטוריה. תודה שצפיתם בנו, ולהתראות בפרק הבא. אז עכשיו יש לכם 10 דקות לענות על שתי השאלות האלה, ואנחנו יוצאים להפסקה קטנה. להתראות.
טוב, אז חזרנו. אני מקווה שהצלחתם לעשות את המטלה שנתתי לכם. ובואו נעבור על זה זריז. בעצם אנחנו מדברים על חידוש בכך שאפשר, תמו בעצם פג תוקפם של שלושת השבועות. שלושת השבועות האלה היו הרבה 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 לפני 1800. ב-1860 כבר התחילו לקבל שוויון זכויות, ולכן הרב קיישר ורב אלקלעי אומרים, אם אנחנו קיבלנו שוויון זכויות, זה אומר שהקדוש ברוך הוא רומז לנו ברמז הכי ברור, שהנה, זה הזמן כבר לא להיות מושפלים בגולה. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו כבוד, שיהיה לנו שוויון, שנהיה כמו כל עם שזכאי לעצמאות ולהקים מדינה בארץ ישראל. ולכן, הוא מציע להתייחס לגאולה בשני שלבים, גאולה ניסית ואחר כך גאולה טבעית. שימו לב לתמונה שלמטה, יש לנו את התמונה המפורסמת של הגולים, הרומאים מגלים את עם ישראל אחרי שנחרב בית המקדש השני, אחרי מרד בר כוכבא, הם גולים עם המנורה, מושפלים, מדוכאים, הולכים עם המנורה ומושפלים על ידי הרומאים, ומצד ימין בעצם הקמת מדינת ישראל, התמונה המפורסמת של בן גוריון, שמכריז על הכרזת העצמאות. וזה מה שחזה, זה מה שתכננו הרב קלישר והרב אלקלעי ומשה אס. הם לא ידעו שזה כך יהיה, אבל זה מה שהם רצו שיקרה. בואו נראה איזה עוד דברים חידשו מבשרי הציונות. יש פה כמה דברים שהרב אלקלעי דיבר עליהם, וגם הרב קלישר, הם לא ידעו אחד מהשני, כאן במצגת זה נראה כאילו הם משוחחים, אבל זה רק בשביל העניין. רק בשביל העניין והכיף. אבל הרב אלקלעי אומר, רגע, בואו נתחיל לעשות מעשים, לא רק לדבר על רעיונות, קדימה. זה הזמן לעלות לארץ ישראל, לכנס את מנהיגי קהילות היהודיות בעולם, וגם אנחנו לא ניכנס כגנבים בלילה לארץ ישראל. בואו נבקש אישור מהסולטן העות'מאני ששולט עכשיו בארץ ישראל, ונעלה, נבקש ממנו אישור להקים כאן מדינה יהודית. אנחנו צריכים לקבל אישור מהמעצמות. הדבר הזה מזכיר לכם משהו? אתם עדיין לא למדתם על הרצל, אבל הרצל, שימו לב, נמצא פה למטה בתמונה, הוא עדיין, הוא רק היה ילד קטן בתקופה הזאת, הוא עדיין לא התפרסם ולא חשב בכלל על ארץ ישראל. אבל הם חשבו על הרעיונות האלה קודם, הם חשבו לכנס את מנהיגי העולם, שבעצם אחר כך הרצל עושה את זה כעבור משהו כמו 40 שנה, הוא מכנס את מנהיגי העולם בתנועה הציונית, בקונגרס הציוני הראשון. אותו דבר, הרצל דיבר על תמיכה מהמעצמות. הרצל אמר, אנחנו לא מוכנים להיכנס כגנבים בלילה, אנחנו הולכים בדרך של ציונות מדינית, רק עם אישור מהמעצמות. אבל הרצל בתקופה הזאת עוד היה ילד קטן, הוא לא חשב על זה. הרב אלקלעי כבר חשב על זה הרבה לפניו. ולכן הרצל כביכול אומר פה, וואלה, זה בדיוק מה שאני חשבתי, מה שאני עשיתי כ-40 שנה אחריכם. אין ספק שאתם השראה. אכן, מבשרי הציונות היו השראה להרצל. אנחנו לא יודעים בוודאות, אבל אין ספק שהם עוררו את המודעות ואת הרצון ואת הרעיון הזה של להקים איזושהי התיישבות בארץ ישראל. גם הרב קלישר הציע רעיונות. הוא הציע למשל לפתח חקלאות. אם אתם זוכרים את הבול שראינו בשקופית הראשונה, היה שם בול של הרב קלישר, שמאחוריו יש מחרשה, סוס שחורש את האדמה, זה לא שהוא היה עיקר, הוא פשוט הציע להתחיל לפתח חקלאות בארץ ישראל. וזה היה רעיון שעוד היה הרבה שנים לפני הציונות המעשית שהתפתחה אחר כך. כל המושבות הראשונות, העלייה הראשונה, הראשון לציון הוקמה, פתח תקווה הוקמה, כל זה הוקם לא בעזרת הרב קלישר, זה הוקם 40 שנה אחריו, או קצת פחות. אבל הוא חשב על הרעיון הזה של לפתח חקלאות, ודרך אגב, הוא גם עשה. הוא פנה לקרל נטר, ראש ארגון קיח, כל ישראל חברים, וביקש ממנו עזרה להקים בית ספר לחקלאות, שנקרא מקווה ישראל, שאנחנו יודעים שהוא קיים עד היום. ואז הרב קלישר מציע, בואו נפתח חקלאות, ואולי באמת נחדש את עבודת הקורבנות? מה דעתכם? הוא כבר העלה את הרעיון של אולי שיקום בית המקדש ואולי נקריב קורבנות. דרך אגב, כשעזרא הסופר עלה לארץ ישראל בשיבת ציון הראשונה, כשחזרו מבבל,
היהודים הראשונים שחזרו מבבל, יחד עם חגי הנביא, חגי הראה להם איפה המקום של המזבח, והם הקימו את המזבח, ובעצם ככה התחילו להקים את בית המקדש השני. אז הרב קלישור אומר, למה שגם אנחנו לא נתחיל להקים מזבח ולהתחיל לחדש את חידוש הקורבנות? כמובן שזה לא יצא לפועל, כי יש עם זה עוד הרבה בעיות של טומאה וכו', אבל הוא העלה את הרעיון, הוא זרק את הרעיון לחלל האוויר. והוא לא רק עלה את הרעיון, הוא גם פנה לשר קרמיה, שר המשפטים הצרפתי, והוא אמר לו שיבוא לעזור לנו אולי מבחינה פוליטית. אז יש לנו פה מין דו-שיח כזה בין שלושת הדמויות האלה. בואו נראה איך ממשיך הדו-שיח. הרב אלקלעי מציע לדבר בעברית, בארץ הקודש. אתם מכירים בוודאי את אליעזר בן יהודה, שחי הרבה שנים אחר כך. אליעזר בן יהודה עלה בעלייה ראשונה, והוא החליט להחיות את השפה העברית, אבל הרב אלקלעי אומר, חשוב שנדבר בעברית בארץ הקודש, בארץ ישראל. וכביכול, אליעזר בן יהודה אומר לו, מסכים איתך לגמרי, איך עלית על זה לפניי? והנה הרב קלישר, הרב קלישר, שכביכול צופה על בית הספר לחקלאות, מקווה ישראל שנמצא ביפו, ליד יפו, שהוקם על ידי קארל נטל, קארל נטר, מנהל הארגון של קיח. והרב קלישר מסתכל בנחת, והוא אומר, דיברתי עם קארל נטר על הקמת בית ספר לחקלאות, אבל לא תיארתי לעצמי שייצא כל כך יפה. איזה יופי של בית ספר הוקם במקווה ישראל. עכשיו יש לנו איזושהי התמודדות נוספת של מבשרי הציונות שצריכים להתמודד מול מתנגדים. קצת רמזתי על זה לפני ההפסקה, שיש לנו כמה אנשים שלא כל כך רוצים לעלות לארץ ישראל. דרך אגב, תשאלו את עצמכם אם אתם הייתם מוכנים עכשיו לעבור דירה. טוב לכם, למה לעבור דירה? ועוד לעזוב ארץ? למה לעזוב ארץ? בדרך כלל אנשים עוזבים בגלל שקשה להם. ועכשיו טוב לנו באירופה, למה שנעזוב? אנשים גם לפעמים עוזבים כי יש להם איזשהו רצון להרוויח כסף, או איזשהו רעיון שהם רוצים, אידיאולוגיה שהם רוצים, שליחות מסוימת שהם רוצים לממש באיזושהי קהילה אחרת בעולם. אבל בואו נראה עם מי הרב קלישר והרב אלקלעי מתמודדים. הם פונים ליהודים המתבוללים שרוצים להישאר בגלות, שטוב להם סוף סוף בגלות. והם אומרים להם דבר אחד, שני דברים. אחד, זאת ההזדמנות לבקש מדינה משלנו. אנחנו זכינו בשוויון זכויות, ולכן עכשיו יש סיכוי לקבל מדינה כמו יתר המדינות שקיבלו עצמאות בתקופה הזאת. דבר שני, לא לעולם חוסן, לא תמיד יהיה לכם טוב פה באירופה. דווקא עכשיו כשטוב, רצוי לעלות לארץ ישראל, לפני שיהיה פה פוגרומים. והנה יש פה משפחה שמחליטה לעלות, אתה בא איתנו לארץ ישראל? והנה יש לנו מלומד שרוצה להישאר באוניברסיטה. נראה לכם, עד שסוף סוף יש אמנציפציה באירופה ואפשר ללמוד כמו כולם, עבור לארץ ישראל? למה אתה מחכה? לביתה מאנטישמים? למה להיות פסימיסט? הגויים הפכו לנאורים, אתה לא שמעת? ובאמת הגויים הפכו להיות נאורים? מה דעתכם? אנחנו היום יודעים מה קרה. אנחנו יודעים על כל הסופות בנגב ועל הפוגרומים שהיו, ועל פוגרום הומל, קישינייב. כל כך הרבה פרעות ספגו היהודים, אלה שחשבו שיהיה טוב, אלה שחשבו שימשיך להיות טוב, אבל גם התמימים האלה שחשבו שיהיה טוב, והם עברו את הפוגרומים ונשארו אחרי הפוגרומים, המפלצת הנאצית הראתה להם שהם לא כל כך נאורים. והנאורות הזאת הרבה פעמים מובילה לאנטישמיות יותר גרועה. כי מקנים ביהודים, היהודים מצליחים ולא רוצים אותם. ולכן מבשרי הציונות כל כך מתחננים, עכשיו טוב לכם, תעלו לארץ ישראל. ואנחנו שואלים האם באמת מבשרי הציונות הצליחו. האם הם הצליחו? מה דעתכם? האם זה נקרא הצלחה שמישהו מנסה וקורא וצועק ואף אחד לא שומע ולא מקשיב? אולי בודדים עלו בזכותם? זה נקרא הצלחה? אז קודם כל זאת שאלה איך מודדים הצלחה. אם מודדים הצלחה בצורה כמותית, אז נכון, לא עלו המונים לארץ ישראל. נכון ש
בתקופתו של הרצל עלו עשרות אלפים לארץ ישראל, ואחר כך עלו אפילו יותר. ובתקופה של קום המדינה עלו מאות אלפים לארץ ישראל. אבל אנחנו לא מודדים הצלחה רק בצורה כמותית. בגלל שהצלחה הרבה פעמים היא תוצאה של זריעה. וכשבן אדם זורע, זרע באדמה, אנחנו לא רואים את התוצאות, אבל הוא זה שעבד קשה. הוא ניקש את העשבים, הוא ניקש את כל הקוצים, הוא סיכל את כל האבנים, הוא עבד קשה והזיע בשמש הקופחת וזרע זרע באדמה, אבל לא רואים כלום, שום דבר לא נובט. רק אחרי הרבה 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 זמן פתאום רואים שצמח פרח. אני מאמינה שמבשרי הציונות הם החורשים, האלה שעבדו קשה באדמה, בעם ישראל. הם אלה שבעצם עוררו את המודעות, ולעורר מודעות בקרב אנשים שהם לא כל כך משתפים פעולה, זה עבודה הרבה יותר קשה מאשר כשרוצים אותך ושאנשים משתפים איתך פעולה. אז בואו נשמע כביכול רעיון עיתונאי עם הרב אלקלעי. הרב אלקלעי, האם לדעתך הצלחת במשימתך הציונית? אפשר לומר שהצלחנו בהחדרת המודעות ללאומיות ולציונות. שימו לב שהרצל כינס קונגרס ציוני כ-40 שנה לאחר שאני הצעתי לכנס את מנהיגי הקהילות היהודיות בעולם. אם כך, הרב אלקלעי, איך אתה מסביר את העובדה שלא הצלחתם לארגן עלייה המונית לארץ ישראל? הרב קייל ישר כביכול עונה. אני חלילה לא ממעיט בהצלחתו של הרצל שפעל כ-40 שנה אחרינו, אבל אל תשכחו שהגורם העיקרי להצלחתו של הרצל הייתה תופעת אנטישמיות. למה הקשיבו להרצל? כי היה קשה בתקופה הזאת, כי אנשים נפגעו מפוגרומים במזרח אירופה. אמנם הרצל פעל במערב אירופה, אבל כולם שמעו על הפוגרומים במזרח אירופה. ובאמת רוב העולים שעלו בעקבות הפוגרומים היו באמת ממזרח אירופה, מאנטישמיות. אז זה לא חוכמה שהוא הצליח, כי פשוט ליהודים היה קשה ולכן הם עלו. אכן, אנשים מתקשים לעשות שינוי ולעזוב מקום מגורים. אלא אם כן קשה להם. נכון, אנחנו מכירים את זה שגם אנחנו עושים שינוי רק שקשה לנו. הרבה אנשים יודעים שהם צריכים לעשות דיאטה, והם יודעים צריכים לעשות ספורט, אבל כמה באמת אנשים לוקחים את עצמם בידיים, קמים כל בוקר ויוצאים לפעילות גופנית? לצערנו, רק האנשים שיש להם משמעת עצמית. אלה שאין להם כל כך משמעת עצמית, הם מחכים לאיזושהי מחלה שתגרום להם להבין שהם צריכים לעשות פעילות גופנית, או שהם מחכים לאיזשהו כאב אחר, ורק אז הם קולטים שצריך לצאת לעשות עם עצמם משהו. ולצערנו, אנחנו, רוב האנשים מתנהלים ככה, רק כשקשה עושים שינוי. ולכן, אני לא מכחיש שבתקופתכם היה טוב באירופה, העיתונאי מסביר לרב קלישר כביכול, אני לא מכחיש שבתקופתכם היה טוב באירופה, יהודים קיוו שהאמנציפציה תשפר את מצבם, ולכן הם לא עלו לארץ ישראל. הרב אלקלעי, נכון מאוד. בנוסף לכך, ארץ ישראל הייתה מרובת סכנות ובלתי מפותחת. היה פה את השלטון הטורקי. מי בכלל, זה בכלל לא כיף לעלות לארץ ישראל. באירופה עכשיו טוב, בארץ ישראל מסוכן וקשה. אז לאנשים לא רצו לעלות. זה לא בגלל שאנחנו לא הצלחנו, זה בגלל שהתנאים האמיתיים בשטח היו הרבה יותר קשים. אבל אתה יודע, הרב אלקלעי, אומר לו העיתונאי, חבל שלא היה גוף פוליטי מאורגן מאחוריכם. אם היה לכם איזה גוף פוליטי כמו שהרצל ארגן, קונגרס גדול, עם הרבה מאוד אנשים מכל העולם, אולי ככה הייתם יותר מצליחים. הרי פעלתם בתור יחידים. בכל מקרה, אני חייב להצדיע לכם. על כך שאתם הייתם השראה לפועלה של התנועה הציונית, שהתפתחה כ-40 שנה אחריכם. אנחנו כולנו מצדיעים לכם, מבשרי הציונות, גם אני. אני משערת לעצמי שגם אתם תלמידים. שנייה. לסיכום, מבשרי הציונות הקדימו את זמנם. הם צפו את האנטישמיות. הם חזו את הרעיון הציוני עוד לפני הרצל ולפני התנועה הציונית שקמה רק לאחר הפוגרומים. לכן כינו אותם בשם מבשרי הציונות. הם בישרו לעם היהודי את בשורת הציונות. כמו החצב שמבשר את בוא הגשם
ואם אתם זוכרים את התמונה הראשונה והשקופית הראשונה של החצב, החצב הגבוה הזה שרואה למרחוק ומבין ומבשר לעשבים הקטנים שאוטוטו יבוא הגשם. הנכם מוזמנים להזין לשיר כמו חצב שכתבה נעמי שמר, ואולי ככה בזה אנחנו נוקיר את תודתנו העמוקה למבשרי הציונות. אז נשמע קטע קטן מהשיר המופלא הזה, ואחרי זה נמשיך. טוב, נאלץ להפסיק את השיר המופלא הזה של נעמי שמר, ואנחנו לקראת סיום. הבאתי לכם כאן מטלה נחמדה של צפייה בסרט כנר על הגג, קטע קטן מתוך הסרט כנר על הגג. בסרט הזה יש תיאור של פוגרומים שהתרחשו ברוסיה כ-40 שנה לאחרי מבשרי הציונות. תצפו בסרט בקטע הקצר הזה, ותענו על שלושת השאלות הבאות. האם מבשרי הציונות ידעו על הפוגרומים לדעתכם? הסבירו, מדוע היו יהודים רבים שלא הקשיבו למבשרי הציונות? 3. יש הטוענים שמבשרי הציונות הצליחו, ויש הטוענים שהם נכשלו. הציגו את טענות שני הצדדים ונמקו את דבריכם. כמו שאתם יודעים, כשמציגים טעונים על כזאת שאלה של טיעון, אנחנו מציגים את שני הצדדים וכותבים, לדעתי הם הצליחו כיוון שכך וכולי וכולי. לעומת זאת, יש הטוענים שנכשלו כיוון שכולי. כמובן שאתם צריכים לנמק את הדברים שלכם. זה בעצם דוגמה לשאלת בגרות, וזהו, אני מקווה שנהניתם. יש לכם פה את הקישור. להתראות.